שחזר אותו בראש שלך, אה? עכשיו הנה איך הגענו, שכשאתה תגיד אני רוצה להיות מאושר, תגיד רגע, אבל מאושר זה לרצות, רגע, אז אני יכול לרצות? בכלל יש אפשרות כזאת? אבל מה גורם לי לרצות? כאילו שאתה תוכל לעבור את התהליך הזה עם עצמך. זה משהו חדש עכשיו, אתה אומר? אה? זה טוב שזה חדש. אוקיי. מה, אתה רוצה לחזור על הקודם? לא. אני מבין, כל מה שאמרת, עד ה... אני יודע שזה לא... אני טוען דבר בסיסי. לכל דבר, ואפשר להביא את זה עם הרבה כיוונים, ופעם מהכיוון או עכשיו מהכיוון הזה, לכל דבר בעולם או שיש סיבה או שאין סיבה. בסדר? או שיש ואין, או לא משנה. יש בסוף משהו מסוים. יש בסוף משהו. עכשיו יכול להיות שאי אפשר לגלות את זה. יכול להיות שיקח לך 3,000 שנה לגלות את זה, יכול להיות שתשתגע בדרך, יכול להיות שתסבול, אבל לא יודע, יכול להיות. לא נכנסתי עכשיו לשאלה האם אפשר, איך אפשר, לא השאלה. אנחנו רואים, בתיאוריה יכול להיות שיש, אנחנו רואים, מבחינה אובייקטיבית או שיש או שאין. כן, כן. בסופו של דבר אתה מבסס הכל שתמיד יש אמת. לא משנה מה, העיקר שיש את האמת. לא, מה, יכול להיות שגם אין הסבר. לא, אז אין הסבר, זה גם אמת מסוימת. נכון, אתה צריך... לחוות מוחלטות. זהו, אתה צריך לדעת ש... באופן סובייקטיבי, אתה צריך שבאופן סובייקטיבי אישי, אתה תחווה ביטחון מוחלט ב-100%, או שיש סיבה, או שאין סיבה, או שאין לך הסבר, או שאתה לא יכול למצוא, אבל שתהיה מוחלט. לא משנה בעצם. לא משנה במה, לא אכפת לי מה תגיע. אם אתה באופן מוחלט, תבין שאין לך שום אפשרות להבין, אתה גם תפסיק לנסות להבין, ואז גם יהיה לך טוב. קשה, אני אמרתי שזה קל. לא. אנחנו מדברים על העיקרון. אתה לא תהיה בטוח אם יש... איך אתה יודע? זה גם שקר, איך אתה יודע? אתה ניסית? אולי אם תנסה מתישהו תהיה בטוח. אולי אם אתה 30 יום רצוף תנסה להבין, בסוף תשתגע ותהיה בטוח. אולי. לא יודע. אל תגיד, איך אתה בטוח שאי אפשר להיות בטוח? אני לא קופץ את הדבר לדבר. יכול להיות שאי אפשר... לא משנה. כל האפשרויות טובות, כי גם אם תגלה שאין אפשרות, אבל תגלה את זה, תבין במוחלטות שאין אפשרות. למה אתה תרגיש טוב אם תבין את הסיבה, אם תבין שאין סיבה או יש סיבה? בוא נבדוק, מאוד פשוט, נבדוק. בוא נבדוק, מה השאלה? שאל. אם בן אדם יבין שאין שום סיבה לשום דבר, האם הוא יהיה מאושר? בכל זאת, דוגמה שעזרה להבין את זה, אם אתה חמקה ומסבירים לך בתוכת המכה, אז כזה... אבל... פה אני לא מבין את זה, כאילו, אם תביא את הסיבה... תקשיב. יש לך, אתה תבדוק מעצמך. משהו שנדמה לך רע. אני אלך גם הפוך. כשבן אדם קורא לו משהו מאוד טוב, למה הוא מאוד רוצה את זה? כי הוא מאוד חושב שזה צריך להיות ככה. למה נגיד חתונה, נדמה לך כדבר מאוד טוב? כי אתה אומר, רגע, אני ממש מבין למה זה צריך לקרות. כאילו, גם רמת ההנאה שלך היא תלויה בעד כמה אתה מבין את הסיבה של הדבר. ככל שאתה חושב, וואלה, זה מוצדק, וואלה, זה אני עוד יותר טוב לי. תגיד, הנה, יצא הצדק לאור, לדוגמה. אני חושבת שאני מבינה את השאלה שלו, נגיד שהוא יבין שהסיבה שמישהו החליט לדפוק אותו, וזה עוזר הסיבה, אין מה לעשות, מישהו החליט לעשות רע. אבל למה הוא החליט לעשות רע? הוא החליט, ומישהו בשבילו החליט שהחוויה... ולמה הראשון החליט? החוויה, אבל עובדתית, החוויה הוחלטה שהבן אדם ירגיש רע, לדוגמה. הוא הבין את זה, הצליח להבין את זה, לא יודעת איפה הוא הצליח. אז למה שהוא יחווה טוב עכשיו? אני חושבת, אני חושבת, למה שהוא יחשוב? הוא הבין ש... הוא הבין, נגיד, לא יודעת איפה הוא הצליח, שאל. שאלוהים רוצה לדפוק אותו. כן, ואלוהים של אלוהים, ומי שברא אותו, והסיבה הראשונה, החליטה שהמשחק הוא, אז למה שהוא עכשיו יהיה לו? זו השאלה שלך? תחזור עליה בשפה שלך. למה ש... כמו שאמר, למה שאם אני אבין סיבה אחת, למרות שאני יודע שמשהו מסתתר פה, שסיבה זה גם אין סיבה. אני לא אמרתי את זה, אתה תחכה, אל תקפוץ. 500... לא ידידי, עכשיו אנחנו בדוסי החדש. סבב, אז אני בכל זאת. אבל למה אני אמין שסיבה אחת... אוקיי, הסיבה היא שעד גיל 50 תסבול, ואחר כך אני אין מה. סתם נגיד. למה אני אמין, למה אני ארגיש טוב עם זה? אני אמרתי שתרגיש טוב עם זה? לא, זה מה שאתה חושב שאמרתי, לא אמרתי זה. כי גם אם זה ככה, אבל למה זה דווקא... ולמה אתה לא מרוצה מזה? רגע, אבל למה זה ככה? אבל למה אני צריך לסבול 50 שנה ואחר כך ליהנות, נכון? זאת אומרת שעוד לא הבנת מה הסיבה. איך אני... אבל אתה... אז אתה אומר בעצם, שאם אני אבין, אם אני אבין, אז אני כן ארגיש טוב. נכון. למה? בוא נבדוק. תראה לי דבר אחד בעולם, שאתה מבין למה הוא קורה, ובכל... תראה לי מישהו אחד בעולם... תראה לי דבר אחד שאני בטוח בו, אם אתה אומר... לא, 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 לא. אני טוען בו טיעון.
אני אביא טיעון ונבדוק אם הוא נכון או לא, בסדר? הטיעון אומר שאי אפשר להרגיש רע אלא אם כן אתה לא מבין, אלא אם כן אתה רוצה להבין את הסיבה של הדבר ואתה לא מבין אותו. אי אפשר להרגיש רע אלא אם כן אתה רוצה להבין למה זה קרה ואתה לא מבין. כי אם אתה רוצה ואתה מבין אז אתה לא רע. עכשיו תבדוק אם מה שאמרתי זה נכון או לא, בוא נבדוק. האם יש מישהו שמרגיש רע, האם בן אדם בעולם יכול להרגיש רע בלי שהוא ירצה להבין למה זה קרה ושתוך כדי זה הוא לא יבין למה זה קרה? אני אתן לך דוגמה, אני רוצה לתת לך דוגמה. בן אדם הולך ברחוב, רואה דבר מכוער, אומר, הדבר הזה מכוער. למה הוא חושב שזה דבר הזה מכוער? כי הוא לא מבין מה הסיבה שזה ככה. אפילו שהוא חושב, אפילו שבן אומר זה מכוער, זה גם נקרא שהוא לא מבין את הסיבה. כי הוא אומר, לא, אתה יודע למה הם עשו את זה ככה? זה יפה. זאת אומרת, אפילו יופי וכיעור, זה לפי סיבה. אני מבין את הסיבה, עכשיו הבנתי את הסיבה. זה יפה. נכון? נגיד שמראים לך איזה קשקוש, אני אומר, זה קשקוש. חלו, אבל תראה, אבל יש פה איזה משהו בפנים. עכשיו הבנתי את הסיבה למה זה הקווים ככה, איזה יפה זה, נכון? נכון? לא. זאת אומרת שרמת הסביעות של הרצון... מה? זאת אומרת שרמת הסביעות הרצון שלך עם המציאות היא פונקציה, היא תלויה, בעד כמה אתה מבין את הסיבה, את השכל שבדבר, למה זה ככה? מה, למה זה ככה? למה? מה זה הברדק הזה? למה פה דופקים אותי? למה אני כל הזמן רוצה דברים שקורים אחרת? למה אנשים מעצבנים אותי? למה אני לא מצליח לשלוט בעצמי? למה? מה הסיבה? ועכשיו אני אומר שאם תבין מה הסיבה, יכול להיות שאין סיבה, יכול להיות שלא תבין, יכול להיות שאי אפשר להבין. איך להבין זה שאלה אחרת, אבל אני אומר שאם תצליח להבין מה הסיבה, אז ממילא תרצה את הממילא, זה יראה בעיניך כיצירת אומנות, שכשיהיה לך רע אתה תחווה את זה כיצירת אומנות. וגם אמרתי בנוסף על כך, זה הבנת אותי? לא, אין בערך. בוא תבין, המטרה זה שתבין בדיוק. אני לא יכול להבין לגמרי את ה... מה אמר? עכשיו אתה אומר שאתה לא יכול להבין. אני אמרתי שאתה יכול להבין? עכשיו אמרתי שאתה יכול? לא. אני אמרתי שאם תהיה, אם תבין, תהיה מאושר. אמרתי שאתה יכול להבין? לא. לא, אז אל תגיד שאתה לא יכול. כי לא אמרתי שאתה יכול. אתה חייב להפריד, לא להרבב. אם אתה יכול או לא יכול, זה שאלה אחרת. לא שאלנו אם אתה יכול. לא שאלנו איך, שאלנו? לא יצויר שאתה יכול, האם תבין, ותבין, האם תהיה מאושר? לא, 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 בוא נבדוק, בוא נבדוק, לא, אל תקפוצי, אבל איך אני אבין, אבל אין אפשרות. לא, השאלה לא יודע אם יש אפשרות או אין אפשרות. אני לא רוצה להתקן, אז בוא נבדוק, אז בוא נבדוק. בוא נבדוק, נו, אנחנו בודקים. אוקיי. בוא ניקח דוגמה כאילו? כן, תן דוגמה. בוא, מה אנחנו... שאלה, בוא, אני מישהו מקלל, למה הוא חושב עליי, שלם עם עצמי? מה אנחנו בודקים? למה אני... טענתי טיעון. אני טענתי טיעון. אי אפשר לסבול. כאילו, אם אתה סובל, זה רק בגלל שאתה רוצה להבין את הסיבה ואתה לא מבין אותה. האם זה נכון? 100% נכון לצורך... כאילו, זה... בוא נגיד, הבנת את זה? כן. זאת אומרת... שאם תבין תמיד, אז לא הלך רע. האם זה גם נכון? כאילו, נסיק מכך, נכון? הגיוני, אם אתה אומר שאני רע לי רק אם אני רוצה להבין ולא מבין, זאת אומרת שאם אני תמיד, אם אני תמיד יבין, או אם אני אף פעם לא ארצה להבין, תמיד יהיה לי טוב. או אף פעם לא יהיה לי רע, בסדר? רע לא יהיה לך, האם זה הגיוני? זה אותו מהות של אותו משפט. כי אם זה רע כאשר אני רוצה ולא מבין, אז אם אני לא ארצה, או שאני תמיד אבין, אז לא יהיה לי רע, נכון? הגיוני? הגיוני לחלוטין. עכשיו, איך מגיעים למקום של לא לרצות? רגע, להבין. לא לרצות להבין. או להבין. על ידי שמנסים להבין. ומתאמצים מספיק, עד שאתה מגיע או להבנה, או להבנה שאתה לא מבין. אבל במוחלטות, כי אם אתה יכול פיפס אחד להתאמץ יותר להבין ולא התאמצת אותו, אתה תמיד תגיד, רגע, אני יכול להבין ולא מבין, או שאי אפשר להבין? איך אתה יודע? רגע, אתה חייב לקלוט מה עכשיו אמרת. שאתה אמרת אי אפשר, אמרת את זה במוחלטות. אבל אמרת שאי אפשר להגיע למוחלטות. אתה אומר לי במוחלטות שאי אפשר להגיע למוחלטות? כן. מה כן? אז הנה הגעת במוחלטות. אני אומר לך במוחלטות שאי אפשר להגיע למוחלטות. אז הנה עכשיו אתה אמרת משהו במוחלטות. על מה שאתה מדבר. על העניין שאתה מדבר. אז אני אפשר להגיע לסיבת הסיבות, ולהיות בטוח שזאת היא הסיבה האחרונה, ואין אחריה עוד סיבה. תקשיב, מבחינתי,
שתגיע למסקנה, תקשיב, אם בן אדם היה בטוח ב-100% שהוא לא יכול להבין מה סיבת הסיבות, אם היה בטוח, אין שום אפשרות בעולם שאני מבין מה סיבת הסיבות. ובנוסף לזה הוא גם היה מבין שבלי להבין את סיבת כל הסיבות, הוא אף פעם לא הבין את המציאות. אז במילה הוא היה מבין באופן מוחלט שהוא לא יכול להבין את המציאות. אז במילה מה היה קורה? הוא מפסיק לנסות להבין את המציאות. אז מה היה קורה? הוא מפסיק לשאול. אז הוא היה מאושר. אני צודק? אתה, מישהו הבין אותי? כן, הבנתי מה שאתה אומר. אני הבנתי מה שאתה אומר, אבל אני לא מסכים אותך. קודם כל, בסדר גמור. אז בוא נראה מה הבנת, מה אמרתי. אמרת שאם אתה יכול להבין את כל הסיבות, את הסיבה של כל הסיבות, כן. אתה תהיה מאושר. ואם אתה לא יכול להבין את הסיבה של כל, של כל הסיבות, אתה תהיה בטוח שאתה לא יכול להבין אותם, אז גם אתה תהיה מאושר. למה? ככה אתה טועה. אבל למה? לא, אבל הסברתי למה. אז אני אסביר, אז אני אסביר. אוקיי, אז בוא תסביר. בן אדם זורקים עליו אבן. הוא אומר, רע לי. למה? כי אני לא מבין למה זרקו על האבן. כי אמרנו שרק אם אתה רוצה להבין, אתה לא מבין. בסדר? זה עכשיו... אתה טוען, אתה אומר. לא, בוא נבדוק. אז אם אתה לא מסכים איתי, אז בוא נבדוק. לא, אז בוא נבדוק. עדיין בינתיים לא אז בוא נבדוק. אז טוב מאוד, אז טוב מאוד. עוד יותר טוב. עוד יותר טוב. בוא נבדוק. האם קיים בעולם אפשרות להרגיש רע? אני אותו אין טיעון. אתה כדי להרגיש רע, אתה צריך לרצות להבין ולא להבין. אם לא תרצה להבין למה, או שתרצה להבין למה ובאמת תבין למה בשלמות, אז לא תרגיש רע, אם זה נכון? לא. למה לא? בוא תיתן לי דוגמה. תן דוגמה. אתה לא יכול להגיע לסיבת הסיבות. אמרתי שאפשר להגיע. כן, אתה אומר שאם אני אגיע לסיבת הסיבות... לא, לא, עכשיו אמרתי משפט אחר, עכשיו אנחנו אומרים משפט אחר. את רוצה להסביר לו? זה מה שאני אומר? לא, לא, עכשיו חזרתי אחורה, חזרנו אחורה, עזוב אותי, אי אפשר. בואו אני אגיד את זה לפי איך שאתה רוצה. בן אדם מרגיש רע, כי הוא לא יכול להבין את סיבת כל הסיבות, בסדר? והוא רוצה להבין, והוא לא יכול להבין, ולכן הוא מרגיש רע. מה אתה חושב? מה אתה חושב? זה אתה טוען, שבגלל שהוא לא מבין, בגלל זה רע לו. אז מה אתה חושב? אז מה אתה חושב? אני טוען שלכל העולם רע, והוא לא מבין בכלל למה רע לו. אז מה אתה חושב? למה רע לו? אני באתי לשמוע ממך מה אתה חושב, למה רע לבן אדם שהוא לא מבין למה רע לו. ואתה מנסה לשכנע אותי שאני צריך להבין את סיבת כל הסיבות. לא אמרתי את זה. ואני יכול להבין את סיבת כל הסיבות. לא אמרתי את זה. אז הנה, אז אני אתקן, אז אני אתקן. אני אומר שאתה צריך לנסות להבין את סיבת כל הסיבות. לנסות. לנסות. כן, לנסות. לנסות. אוקיי. אבל לא לנסות כמו לנסות לזכות בלוטו. לנסות הכוונה ב-100% מהיכולת שלך. 100%. לא פיפס אחד פחות. שזה מתחבר לקודם, תביא את כל היכולות, אוקיי? ואז יש שתי אפשרויות. או שתצליח להבין, ואז הסתדרת. או שתגלה שאין אפשרות להבין, ואז תפסיק לנסות להבין, ואז גם הסתדרת. לא אמרתי שאפשר. אני אומר שאתה צריך לנסות ב-100% להבין, ואם באמת תנסה ב-100% שאתה תרגיש שזה אמיתי, זה לא אי אפשר לשקר אותי, כן? בן אדם יכול לשקר את עצמו. אתה צריך לנסות ב-100% להבין, לא אכפת לך מה אמרו, מה חשבו, מה חשבת. כי אני עכשיו מנסה להבין עד הסוף את הדבר הזה. אתה תדע שזה ה-100%. כשלא תשאל מתי זה 100%. מאוד פשוט. כשאתה תהיה משוכנע שזה 100%. זה מאוד פשוט. בסופו של דבר אתה צריך להגיע למוחלטות. או שתגיד, הנה, זה הסיבה של כל הסיבות, מוחלט, ואז הבנתי את הכל ואז טוב לי. או שתבין, אין שום אפשרות, או שיהיה לך מוחלט שאין שום סיבה, או שיהיה לך מוחלט שאין שום אפשרות להבין אם יש או אין סיבה, או שיהיה לך מוחלט שכרגע אתה לא יכול להבין. העיקר שיהיה לך מוחלט. עכשיו, אם אתה תהיה במוחלטות, שברגע הזה, נגיד שמישהו מקלל אותך, זורק עליך אבן, אוקיי? אם אתה תהיה במוחלטות שאתה מבין מה הסיבה, אין לך בעיה. אם אתה תהיה, שאתה מבין את סיבת כל הסיבות, אז אין לך בעיה. אם אתה תהיה במוחלטות שאתה לא יכול להבין את סיבת כל הסיבות, אז אתה לא תנסה להבין מה הסיבה. כי אם אי אפשר להבין את סיבת כל הסיבות, אז מה הטעם לחפש? כדי להבין את הסיבה האמיתית, צריך להבין את סיבת כל הסיבות. ואם אתה תהיה בטוח שאין אפשרות להבין את סיבת כל הסיבות, אז בעצם זה אומר שאין אפשרות להבין את הסיבה, ואז ממילא אין שום טעם לשאול מה הסיבה, ואז גם קדימה, נכון. ואז תהיה מרוצה שהוא זרק עליך אבן. לא, כי אתה לא תשאל למה. כי אם תהיה בטוח שאין אפשרות, אתה לא תשאל למה. הסיבה שאתה ממשיך לשאול למה, כי אתה אומר, אבל אולי יש סיבה, ואני לא מבין אותה. אם היית בטוח שאין סיבה, לא היית שואל למה. אם היית בטוח שאין אפשרות, אתה לא פסיכי, אתה לא מנסה לעשות דברים שאתה לא יכול. מתי הפעם האחרונה שניסית לעבור דרך קיר? לא זכור לך, נכון? למה? אין אפשרות, נכון? נכון? בטוח לנו? מתי הפעם האחרונה שניסית לעבור דרך אש? אין אפשרות.
אם היית בטוח שאין אפשרות, אז אין אפשרות, אז נגמר הדיון. אם אתה אומר, אין שום אפשרות בעולם שאני מבין מה סיבת כל הסיבות. אבל אתה נותן לי דוגמה אחרת, אתה אומר לי, אם עברתי דרך אש ונשרפתי,